לפרק הפעם הזמנתי את ניר שטראוס. ניר הוא שחקן תיאטרון, טלוויזיה וקולנוע ישראלי. הוא זוכה פרס נבון ליוצרים בראשית דרכם, מטעם משרד התרבות. חלקכם בטוח תכירו אותו מהמסכים של הטלוויזיה והקולנוע, מגלי, סורים ותומים, צומת מילר, ויש עוד המון. הוא משחק על הבמות הגדולות בארץ. הוא כבר היה על בימת הקאמרי, בבית לסין, בצוותא, ויש לו חוץ מזה יותר מ5 הצגות יחיד שהוא עשה, שחלקן רצות כבר שנים. הזמנתי את ניר כי הוא יזם. הוא יזם בנשמה שלו, הוא לקח את הדבר הזה שנקרא משחק, את הכישרון, את המקצוע הזה, והוסיף לו יזמות מדהימה. הוא יודע איך לקדם את עצמו, הוא יודע איך ליצור לו את ההזדמנויות, והוא לא עוצר, הוא פשוט לא עוצר. אז פתיח ומתחילים. נולדתם עם כישרון, עם מתנה ששלובה בנשמה שלכם ובאדם שאתם. זה לא במקרה. אולי שכחתם את זה, אולי שמעתם פידבקים לאורך הדרך ואמירות שערערו את האמונה שלכם ביכולות האלה. אולי זה גם עוד לא התגשם בענק כמו שחלמתם במשך שנים, אבל הכישרון הזה עדיין שם, ושום מורה, אתגר או ביקורת לא יכולים לחבות אותו. זאת המתנה הייחודית שלכם, בעצם היותכם, והיא מחכה שתעניקו ממנה לעולם ולכם. אני רויטל אומנסקי, וזה הפודקאסט להתפרנס מהכישרון שלך, שבו תקבלו הצצה לעולם המנטלי והיצירתי של יוצרים מובחרים בתחומם, שמתפרנסים מהכישרון שלהם בענק, חיים את השליחות שלהם ומשפיעים דרכה על העולם. מפרק לפרק אנחנו נראה מה נדרש כדי לסלול שם את המסע שלכם, להפוך ליוצרים שחיים את הכישרון, שהופכים אותו לעסק, שמאפשר להם לחיות את השליחות שלהם, להשפיע ולהשאיר חותם בעולם. אז ניר שטראוס, ברוך הבא, איזה כיף שבאת. אהלן, בוקר טוב. תקשיב, יש לי מלא שאלות. אז קדימה. בוא נתחיל אבל מההתחלה. יאללה. בשלב שבו אתה ואני הכרנו, סדנאות הבמה. וואו, כן. כן, כזה שם, בדינוזאורים. כן. תספר לי על הדרך שלך שם, כאילו שם כבר, אחרי זה קראתי, אני עשיתי לך תחקיר, עשיתי פה תחקיר. בשלב הזה אתה כבר משחק, אתה כבר במקצוע, אתה מה, כי תכף ניכנס ליזמות שלך, כן? אבל תסדר לי רגע כרונולוגי. אנחנו הכרנו, אני הייתי בתיאטרון צהל, הייתי שם קומיקאי צבאי, ובעצם שם יצרתי את הצגת היחיד הראשונה שלי, שאחר כך פתאום פתחה לי דלת להרבה הצגות יחיד, וחיפשתי להכיר את העולם מחוץ לתיאטרון צהל, הייתי ממש באיזה חממה כזאת, שיכולתי לעשות הכל, כלומר, נתנו לי יד חופשית ליצור, לעשות, להביא חומרים, ורציתי להכיר את העולם שמחוץ, וברגע שהכרתי אותך, והכרתי עוד הרבה מאוד אנשים, אז הבנתי איך הדברים האלה עובדים לא בתוך חממה, אלא בעולם האמיתי, ואיך זה קורה, ומי נגד מי, זה חשוב להבין את זה. ואיך אתה מגיע מזה לממש להיות יזם? אתה דמות כאילו, בעיניי אתה דמות נדירה בנוף של התיאטרון. לטובה. אוקיי. הסיבה לזה זה כי אתה מבין שזה ביזנס, אתה יוזם, ואתה מנווט את הספינה הזאת בעצמך. אתה לא מחכה למלהקת שתבוא ותגיד, איפה ניר? אני מבין שקודם כל מי שאני רוצה שיקח אותי, תמיד יכול להיות אני. אני יכול לקחת אותי. ואם אני מבין את זה שאני יכול לקחת אותי, אז אני הוא המלהקת, אני הוא הבמאי, אני הוא הכל. אני חייב להגיד שככל שמתפתחים עם זה, אז גם יורד הצורך אולי נואש לשים את עצמי בכל מקום, כי כבר יצרתי ואחרים שיחקו. כי כשהייתי המלהק או הכותב או הבמאי, אז בחרתי באדם היותר מתאים. זאת אומרת, לאט לאט, בהתחלה כמובן אנחנו רק רוצים לכתוב לעצמנו, לביים את עצמנו, הכל עצמנו. ואחר כך זה מתרחב, זה נהיה פתאום אחרי שכתבת לעצמך הצגת יחיד, אתה כותב למישהי הצגת יחיד, אתה עוזר למישהו אחר לכתוב הצגת יחיד, זה תהליך גדילה שקורה, כי אתה עצמך רוצה להתרחב לעוד ועוד ועוד תחומים.
ואיך זה עובד הצגת יחיד? נגיד, מהרגע שאתה כותב את זה בפעם הראשונה, ועד שזה בתיאטרון על במות ידועות, מה התהליך? אני חושב שהצגת יחיד זה בסוף מקום לספר את עצמך באופן הכי אמיתי שיש, ובאופן שלא מתחנן לאף אחד, תראו אותי, באופן הכי אירוני שיש. כי בסוף אתה עומד לבד על הבמה, זה רק אתה, זה כאילו או שאתה טוב או שאתה לא טוב, או שזה מעניין או לא. כן. זה ממש אמיץ. כן, זה מאוד מאוד מפחיד. מצד שני, החשוף הזה עוזר לך בהמון המון דברים, והצגת יחיד בעיניי זה משהו שיכול לאפשר לך את האודישן הכי טוב להכל, לבן אדם שאתה, לשחקן שאתה, ליוצר שאתה. יש לך את האופציה לספר מי אתה, בלי שזה מיופייף בכל מיני קישוטים, בלי תפאורות ענק, בלי להיות תלוי באף אחד. ובאמת החוכמה היא עם הזמן להבין איך הסיפור שלך פוגש קהל, ופוגש את הצורך של אנשים, מה הם רוצים לראות. יחד עם זאת אתה חייב להיות נאמן לעצמך, וזה הכוח המאוד מאוד גדול של הצגת יחיד. אני יכול להגיד שמהצד השני של הקהל, זה יכול להיות גם תרחנות מאוד גדולה, לראות רק בן אדם אחד על הבמה. מצד שני, זה יכול להיות המקום הכי אינטימי וחשוף ונוגע ללב שיש, הרבה יותר ממופעי ענק. כי כשאנחנו הולכים למופעי ענק, או להצגות גדולות, או למחזות זמר, אנחנו נהנים מהשואו. כשאנחנו הולכים להצגת יחיד, אז אנחנו פתאום פוגשים בן אדם, ואחד הדברים שאנחנו הכי אוהבים, זה תכלס לפגוש את הבן אדם האמיתי, את הבן אדם שמאחורי, וזה הכוח של הצגת יחיד. וואו. נגיד עכשיו יושב שחקן, והוא שחקן מתחיל, בסדר? קודם כל, נעשה שאלה מקדימה. אתה חושב שבשלב הזה, נגיד מישהו שרוצה, סיים צבא, רוצה ללמוד משחק, רוצה להיות שחקן. צריך את 3 שנים, לא צריך את 3 שנים. תראי, זה מאוד תלוי מה אנשים רוצים בחייהם. סביר להניח שאם אתה מעוניין להיות שחקן תיאטרון, כדאי לך ללמוד 3 שנים משחק. אני אומר את זה נכון להיום, אולי אם תצפו בזה ב-2058 הדברים השתנו, נכון להיום תיאטרון עדיין מחייב איזשהו יכולת לימודים, כמובן שיש יוצאי דופן, יהודה לוי לא למד, תומר קפון לא למד, אני לא יודע כמה הוא עסק בתיאטרון, אין לי כרגע את הוויקיפדיה שלו בעל פה, אבל יש הרבה מאוד אנשים שלמדו, ויש אחוז מאוד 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 קטן שלמד. לעומת זאת, בטלוויזיה, לא בטוח שאנשים זקוקים למסורתיות של ללמוד 3 שנים. לאט לאט בתי ספר למשחק גולשים לשם, למשחק מול מצלמה, כלומר, מה זה לאט לאט? אני סיימתי ללמוד לפני 10 שנים, והיו קורסים של משחק מול מצלמה, מאוד בקטנה. היום אני מניח שיש יותר, מה גם שזה משתנה בין בן אדם לבן אדם. יש, בסדרה חזרות ראינו את הדבר הזה של, בעצם סיפרו מאוד יפה את, אם את יפה וכלום לא נגע בך ולא חווית את העולם המלוכלך, אז אולי יהיה לך קשה לשחק את זה. שזה איזו מין קלישאה שהיא גם נכונה וגם קלישאה בעולם המשחק, אז מאוד יכול להיות שכדאי לך ללמוד אם לא מספיק החיים הפגישו אותך עם מקומות בעייתיים. בסופו של דבר אנחנו משחקים דברים שאנחנו מזדהים איתם, שאנחנו חווים אותם, לכן הרבה יותר קשה כשאת נסיכת דיסני, לשחק איך את מתמודדת עם סרטן. כן. אם לא התמודדת לא צריך לחוות סרטן בשביל לשחק מישהי שחובה סרטן, אבל צריך להתמודד עם בדיקה רפואית בעייתית, ואם אנחנו מגיעים לגיל קצת יותר מבוגר, אז כולנו התמודדנו עם דבר כזה. כלומר, תמיד יש גרעין במשחק שנגע בך מתישהו באופן אישי. לכן כשפתאום יש דברים, נגיד, לא יודע, של ארץ אחרת, של מדינה אחרת, הרי אנחנו כבר נורא גלובליים, אפשר היום לשלוח אודישן ולשחק בצרפת, בגרמניה, אז לפעמים צריך לעשות איזשהו תחקיר קטן כדי להבין מה קורה במדינה שם,
כי אנחנו תמיד צריכים לשחק משהו שאנחנו פחות או יותר יכולים להתחבר אליו, פחות או יותר יכולים להבין מה זה אומר, גם אם לא חווינו את זה ב100%. אתה מאמין שזה צריך להיות גם ברמה הערכית החיבור? אני שואלת אותך, כי נגיד אני בזמנו, הסרט גמר שלי היה על הסיפור של בן משפחה בעזה, הוא היה צלף, אז כאילו היה צריך ללהק עכשיו חיילים. ומתוך אלה שרציתי, היו, כאילו, התלבטתי על תפקיד אחד, 2, שאחד מהם לא עשה צבא, השני כן עשה. שניהם היו, על פניו, כאילו שאר הפרמטרים, פיקס, הם שניהם טובים לזה, מתאימים לזה, ושאלתי אותו למה הוא לא עשה. וזה לא היה כאילו איזה דבר רפואי, אלא זה היה, לא התאים לו, לא רצה, בזבוז זמן, כזה. אז אמרתי, אוקיי, זה מתנגש לי בקטע הערכי. ואז לא, כאילו, אבל איפה אתה רואה את זה, נגיד? תראי, אני חושב שהיום יש שתי גישות שצריך לכבד אותן. יש גישה אחת שאומרת שחשוב מאוד לשמור על הייצוג הבימתי או הייצוג המצולם, שאם מדובר בדמות טרנסג'נדרית, אז מוטב שישחק את זה שחקן או שחקנית על הקשת הלהט"בית. אם זה שחור, אז כמובן בארצות הברית מאוד יהיה קשה לך בתור לבן לשחק שחור, זה בלתי אפשרי. למרות שהם מלהקים שם את סנואו ווייט שחורה. כן, ויש עם זה המון ביקורת, וקשה מאוד לקבל את זה. מצד שני, אין ספק שזה גם טיפה מייתר את הדבר הזה שנקרא משחק. אנחנו רוצים לשחק, אנחנו רוצים לראות איך זה נראה כשתום הנקס עושה את פורסט גאמפ. זה מעניין אותנו לראות את זה, אנחנו יודעים שזה לא פורסט גאמפ, אנחנו יודעים שזה תום הנקס, ואנחנו עדיין רוצים לראות איך תום הנקס עושה את פורסט גאמפ. יכול מאוד להיות שכשלוקחים מישהו שהוא מאוד מאוד קרוב בערכים, אולי זה יוצא לבן על לבן. מצד שני, כן, אנחנו חיים בעולם שאחר כך מתראיינים, ואחר כך מדברים על זה, ואת נוגעת בדבר הזה של העולם הערכי, ואני מניח שחשבת על זה. כלומר, מה יקרה אם אני מדברת על מלחמה וצבא, ואני מלהקת פציפיסט? איך הוא אחר כך יצא ברעיונות? אז כן, אם חושבים בכיוון הזה, שזה יותר הכיוון השיווקי, ויותר הכיוון יחסי הציבור, אז יש עם זה איזושהי סוג של בעיה. יכול מאוד להיות שהשחקן הפציפיסט יכול להפתיע אותך בתור לוחם צבאי אדיר. כי בסוף שחקנים משחקים גם את היטלר. נכון. יש לי שאלה על קטע מנטלי אצלך, כי פתאום נפל לי כזה תוך כדי, לא חשבתי על זה לפני. הרבה מאוד פעמים בבתי ספר למשחק או בקורסים, מכל הפידבקים השליליים ששומעים, שזה כזה 99%. כן. יוצא בסוף שחקן, שהוא מחפש אישור. ואתה לא מחפש אישורים, יש בך משהו, בשלב הזה, כן, אני לא יודעת מה הייתה הדרך, אבל יש בך משהו מאוד, זה לא משתחסן, אלא זה בטוח, זה הסנטר הזה, איך הגעת לזה? קודם כל צריך לעבוד מאוד קשה בשביל להגיע למצב שמישהו אחר חושב שאתה לא צריך אישורים. כלומר, אני חושב שאנחנו תמיד צריכים אישורים, ולאט לאט אנחנו מבינים שהאישורים לא רלוונטיים. זה שני דברים שסותרים את עצמם, מצד שני הם הולכים ביחד. כי אם אנחנו בכלל לא נצטרך אישורים, אז בכלל לא יהיה אכפת לנו מה הקהל רואה, ובכלל לא יהיה אכפת לנו מכלום. מצד שני, המושג אישור הוא מושג מאוד מאוד בעייתי, מפני שיכול מאוד להיות שהבמאי עכשיו לא בחר בי, מסיבות שבכלל לא קשורות אליי. זה יכול מאוד מאוד לקרות. וצריך פשוט לקבל את זה. את יודעת, הבוקר חשבתי על כל המהומה שקורית עם האירוויזיון. קורית איזשהו מהומה שהשיר שנבחר, והיו שני שירים, נבחר שיר אחד, והאיגוד האירופי אומר ככה וככה וככה, דברים שקשורים לפוליטיקה. אחד הדברים ששמתי לב אליהם, זה שללא כל קשר לפרשה, דאגו עכשיו להודיע למקום שני, שהם לא יתקבלו. למה? לא יודע, זה מה שעשו. החליטו להודיע למקום שני, שלא משנה מה, הם לא התקבלו. וזה מדהים לראות שבסופו של דבר, הכן והלא
אין לו שום קשר לפעמים למציאות. הנה יש מצב שבו יכול להיות שמקום שני יכול להתקבל, ועדיין החליטו שלא. כלומר, הבחירה בליהוק הספציפי, בדבר הספציפי, בעניין הספציפי, היא לפעמים עניין רגשי שהוא לא שייך, לא אליך, לא למה שעשית, לא לשום דבר. כמובן שאי אפשר להגיד על עצמנו, אנחנו לא אחראים לכלום, והעולם והגורל וכולי. עדיין, לפעמים, כשלא אנחנו צריכים לבחור, אלא מישהו אחר צריך לקחת את הבחירה, זה לא יושב עלינו, וזה נמצא בכל תחומי החיים. לפעמים אמרת משהו, ובת הזוג שלך נעלבה מאוד, לפעמים היא נעלבה כי אמרת באמת משהו פוגעני, ולפעמים היא נעלבה כי היא חוותה את היום בצורה מסוימת, שככה זה קרה. אז אותו דבר לגבי תפקיד. נכון. ואיך, מה בעצם סדר הדברים? נגיד עכשיו, יושב אותו שחקן, או שהוא סיים בית ספר למשחק, או שהוא כזה, עשה קורסים, והוא אומר, יאללה, אפשר, יש אופציה כזאת, הצגת יחיד, talk to me, כאילו, איך עושים את זה? זה מתחיל מרעיון, זה מתחיל מדבר שבוער בך או בכלל להגיד בטירוף, ואז צריך להבין כמה דברים. אחד, אל מי מדברים, למי רוצים להגיד את זה, מה המוטיבציה להגיד את זה, לרוב אנחנו מחפשים איזושהי מסגרת שהסיפור יכול להתקיים בה, שהיא כאן ועכשיו, ואז צריך להתחיל לכתוב. הדרפט הראשון לא יהיה טוב, ואז צריך להתחיל לשכתב, ובעיקר לנבור פנימה. הבעיה המאוד גדולה שברגע שאתה כותב יצירה שהיא שלך, אז אתה בהתחלה מאוד חיצוני לה, ולאט לאט אתה צולל פנימה, לכן צריך כל הזמן עזרה של מישהו אחר, לא כדי לקבל את אישורו, אלא כדי שהוא יעזור לך להעמיק ולהגיע למקומות בסיפור, שאתה פחות האמנת שאתה מבין אותם. זה בשלב המחזה או שזה כבר במאי שאתה מביא? זה עדיין בשלב הכתיבה. אוקיי. שלב נקרא, העמדה או הבימוי, זה שלב שבו צריך פשוט לקחת את החומר ולתת לו לקרות יחד עם השחקן. השחקן מאוד קובע, כי אין פה הרבה שחקנים, זאת אומרת, מה שהוא יודע לעשות, או מה שהוא רוצה לעשות, או מה שהאינסטינקטים שלו אומרים לו לעשות, אז זה מה שאנחנו נביא. הבמאי תפקידו כל הזמן לשמור שיש חיבור בין מה שהשחקן רוצה, לבין מה שהקהל יכול לקבל, להבין, להיות איתו. אתה יודע, הרבה פעמים אנחנו על הבמה רואים, או אולי ברעיונות זה קורה, כשזה לא ערוך, אז אנחנו רואים מישהו מספר סיפור, ואנחנו לא ממש איתו. אז על הבמה צריך מאוד לסדר את זה, כדי שמה שאתה רוצה להגיד גם יעבור החוצה. זה לא שהם מתקנים את הסיפור, כמו שמנגישים אותו, ועוזרים לו להגיע לקהל, בצורה מיטבית והרבה יותר טובה. כשבסוף המטרה זה להוציא את הבן אדם החוצה, זה עושה שירות מדהים לבן אדם, וגם גורם לקהל כאילו להבין מי הבן אדם, ומי עומד מולו. ואותו, נגיד אותו שחקן מתחיל, אני יכולה לבוא ולהגיד לו, תקשיב, לך לניר, והוא ידייק אותך גם אומנותית וגם הפקתית? לא רק הפקתית, גם איך זה פוגש קהל אמיתי, כלומר, איך קונים את זה אחר כך, איך מגיעים עם זה לאנשים. יש פסטיבלים מסוימים, יש במות גדולות, יש במות קטנות. את יודעת, בסופו של דבר, הצגת יחיד יכולה להיכנס לכל מקום, וצריך להבין איך עושים את זה. איך לוקחים יצירה, והופכים אותה גם להיכל התרבות, וגם לחדר אוכל בקיבוץ. זה מאוד מאוד משמעותי, בלי לפגוע ביצירה. כלומר, לשמור על היצירה ולתת לה כל מיני זוויות. זה דבר שקרה לי בקורונה. בקורונה הבנתי איך הצגות יחיד, גדולות, משמעותיות, יכולות להיות גם בחצר קטנה, גם בחלל קטן. זה מאוד מאוד משמעותי, כי בסוף יש לנו שליחות לספר סיפור, וברגע שיש לנו שליחות, אז זה לא משנה כל כך מה הפלטפורמה. ואז נגיד כספית, איך הוא עושה את זה? כספית הוא עושה את זה כמו כל דבר שעושים בחיים, כמו שלומדים משחק, אז משלמים, וכמו כלומר,
זה חלק מהדרך שלך כשחקן, זאת אומרת, יש איזושהי השקעה ראשונית שצריך לעשות כדי שתהיה לך הצגת יחיד, ואחר כך זה מחזיר את עצמו, כי אני רץ עם הצגות יחיד שלי שנים, זאת אומרת... כמה שנים? יש לי הצגת יחיד מ-2009, ויש לי הצגת יחיד מ-2016, וממש רגע לפני המלחמה יצאתי עם הצגת יחיד, והיו הצגות יחיד גם בדרך שעשיתי לאנשים, זאת אומרת, זה דבר שלא מתקלה, סליחה, לא מתקלה, אין לו בלי להצגת יחיד. כן. אתה יכול להמשיך איתה שנים, אתה יכול לעצור, להגיד כרגע פחות מתאים לי, אתה יכול להחזיר אותה, זה תלוי רק בך, וברגע שזה תלוי רק בך, אז תמיד יש לך נכס שלך. נכון. כמה זמן זה הצגת יחיד? זה מאוד מאוד תלוי, כשעובדים על הצגת יחיד לילדים, אנחנו מדברים על זמן של שיעור, על 45 דקות, כשאנחנו עושים הצגת יחיד למבוגרים, אז אנחנו כן רוצים להגיע למצב שיש לנו איזשהו שעה, הצגות יחיד בלונדון, בניו יורק, מנסות להיות שעה ו20, כדי שזה יהיה משמעותי. לרוב בחברות וארגונים כן רוצים להתאים לאיזשהו מבנה של 55-60 דקות. בגדול כל סיפור ומה שהוא צריך. אני יכול להגיד שגם יש פורמטים נגיד של הצגת יחיד של כזה 20-22 דקות, 25 דקות, ואז איזושהי שיחה, עם הנושא מאוד מאוד ככה... עשית כאלה, כאילו עם קהל, נגיד בתיאטרות? אני עזרתי לכאלה, זה בעצם המסלול שלי של הצגות יחיד קצרות בתיאטרון נטו, אז הוא בעצם מציע את הפלטפורמה הזאת, לייצר איזושהי הצגת יחיד קצרה, ואחר כך אפשר לקחת אותה יחד עם שיחה, ולדבר על הנושא. שוב, זה מאוד מאוד תלוי על מה אתה מדבר. אם אתה עושה הצגת יחיד על חייך, או על סיפור שקרה לך, אז יש על מה לדבר אחר כך. אם אתה עושה הצגת יחיד על שמשון הגיבור, שזה גם בסדר, קצת יהיה מוזר אחר כך שתדבר כאילו אתה שמשון הגיבור וכתבת את ההצגה. שאלו אותך, נגיד בהצגה על סבא שלו, יש לך הצגה על סבא. נכון. שהוא גידל אותך, נכון? נכון, סבא שלי גידל אותי, והחלטתי לעשות הצגה על היחסים בינינו, וזה באמת התחיל, כמו שאמרתי, מרעיון שהדהד בי, ואז כתבתי ושמתי בצד, ואז כתבתי עוד קצת, ואז פתאום הייתה לי ההבנה שאני רוצה שגם נכדים וגם סבא וסבתא יראו את זה. זאת אומרת שאני צריך טיפה להבין איך גם נוער יכול להתחבר לתוך ההצגה הזאת, ואז הבנתי שאני רוצה את זה יותר במבנה של נוער, וכלומר ההצגה הזאת, יש לה גרסה גם לנוער, גם למבוגרים, וגם לכל המשפחה. וואו. וזה לא מורכב מה שאני אומר, כי בסופו של דבר זה אותה עוגה, רק שקצת מנגישים אותה אחרת. זה אותה עוגה, באמת. מה זה הגרעין שצריך להיות שם? נגיד, בן אדם עכשיו נגיד אני רוצה לעשות הצגת יחיד, בסדר? אגב, כשאת מדברת למיקרופון בפודקאסט, כשאני לא פה, או בהקדמות שלך, או אם את עושה את זה בלי אורחים, אז זה סוג של הצגת יחיד. כלומר, זה תמיד הצגת יחיד. כשמרצה מדבר באוניברסיטה, והסטודנטים עדיין לא שואלים שאלות, זאת הצגת יחיד. כשהסבא שלך נואם ואומר מזל טוב לסבתא שלך, זאת הצגת יחיד. הרבה פעמים זאת הצגת יחיד. אנחנו פשוט שמו את זה לאיזה תווית, כאילו זה בתיאטרון, הצגת יחיד, אבל האמת היא שזה נמצא בכל מקום. הבחור שלך שסיפר לי על אולפן הפודקאסט ונכנס ל10 דקות של סיפור שהקשבתי לו בקשב רב, אני הייתי קהל של הצגת יחיד באותו רגע. זאת האמת. אבל אז איך אתה מביא את זה מהמקום הזה היומיומי, כי פה נגיד אני יזמתי, מצאתי את האולפן, הוא הבן אדם של האולפן, יש לו את האינטרס שיזכירו את האולפן, כן. אבל כשאנחנו מדברים על תיאטרון, אנחנו צריך לעניין שם חדר שלם, ולא סתם לעניין בסיפור האישי שלך. זה הכי חשוף שיש. איך בונים את הדבר הזה? נגיד אני עכשיו רוצה הצגת יחיד, מה הגרעין של זה? מה אני צריכה? אני חושב שכמו שאת יושבת עם חברה אחת על אחת, ואת מספרת לסיפור ואת
רוצה שהיא תהיה איתך, ואחר כך את הולכת לארוחה משפחתית, ויש עוד כל מיני אנשים, עוד כל מיני סיפורים שחוו כל מיני דברים, ואת מספרת להם משהו שקרה לך השבוע, ואת קצת רוצה שהם יהיו איתך, זאת אומרת שהם לא רק יעשו לך טובה שהם מקשיבים. ואז את פתאום מגיעה לכיתה יותר גדולה, נכון? ופתאום אנחנו צריכים, נכון, נתנו לנו את ההרצאה המשעממת הזאת שאנחנו צריכים לעשות כחלק מהשיעור, אבל אנחנו רוצים לעניין קצת יותר. אז זה הדבר, כל פעם אנחנו מנסים להבין איך אנחנו מצליחים לשמור על האמת שלנו, יחד עם זאת, להצליח לעניין כמה שיותר אנשים. את קמת בבוקר ורצית לעשות פודקאסט, כי רצית שאנשים יתחברו לזה. בסופו של דבר, זה הרצון, הגרעין של שחקן שעולה בהצגת יחיד. הוא יודע להבין איך הוא רוצה שאחרים יקבלו את זה, ומה צריך בשביל זה? תשוקה אדירה לספר סיפור. צורך אמיתי לספר סיפור. להראות את עצמך. לגלות דברים חדשים. זה... מה האינטרס של למשל קאמרי, בית לסין? כלומר, אתה מופיע על במות גדולות. איך מגיעים למצב שהם באים ואומרים, אותך, בוא. אני חושב שזה קשור לניסיון מסוים, אני חושב שזה קשור לקילומטראז' על במה, לפעמים זה קשור לפסטיבלים ולפרסים בפסטיבלים, לפעמים זה קשור לאדם שצפה בהצגה ופשוט מאוד התחבר וחשב שגם הקהל שלו יתחבר, ולפעמים, וזה אחד הדברים שהייתי רוצה להחדיר באנשים, אף אחד לא מעוניין בך, ואתה מאמין בזה, ואתה מזכיר את המקום, ואתה מוכר את הכרטיסים, ואתה הולך על זה עד הסוף. לפעמים זה ככה. לפעמים יש מישהו שיגיד לך, וואו, אתה מהמם, אני רוצה לתת לך כסף לעשות את זה, ולפעמים אף אחד לא ייתן לך כסף לעשות את זה, ואתה תקום בבוקר ואתה תעשה. זהו. זה מהמם, חלום שלי שהגישה הזאת שלך תהיה לשכפל את זה, כאילו, על כל בן אדם שעוסק באמנות. אבל זה מכורח המציאות. בסופו של דבר, צריך רגע לחשוב בהיגיון. שחקן יוצא החוצה, הולך לאודישנים, במקרה הטוב עושה 3-4 דקות, לתפקיד ראשי, יכול להיות שדורשים ממנו 3 סצנות, אז דורשים ממנו 10 דקות. פה יש הצגת יחיד שאתה עומד שעה על הבמה, ונותן לאנשים להציץ בך, להציץ בשחקן שבך, להציץ בחולשות שבך, להציץ בחוזקות שבך. הם איתך, הם מאוד מאוד, מה שנקרא, זה לא 3 דקות אודישן. כן. ואתה גם שולט, ואתה בוחר מה להציג. וכשצופים בך זמן ארוך, הרבה פעמים אומרים, למה תמיד לוקחים את השחקנים האלה והאלה? כי יש לנו זמן מסך איתם כל כך גדול, ויש לנו זמן במה איתם, שהוא כל כך עצום, שכבר מכירים אותם. זה גם מה שקצת הפודקאסטים עושים. הם נותנים לך זמן עם הבן אדם, והצגת יחיד מאפשרת המון המון זמן. כשאני חושב על זה, הרבה מאוד אנשים צפו בי לבד על הבמה, וזה הרבה יותר מלשחק, זה הרבה יותר מלשחק בסדרה בערוץ 12. כי בסופו של דבר, אדם שצפה בך שעה על הבמה יזכור אותך הרבה יותר מכל דבר אחר. נכון. אלא אם שיחקת בסרט של טרנטינו. שזה אנחנו מאחלים לכולם. כן. וכמובן עכשיו שזה נראה אפשרי. שהוא ממש קלאב. הזכרת קודם כסף. איך מגייסים תקציבים למימון? ראיתי שאתה כאילו, יש כל מיני מקורות מימון כאלה שאתה מכיר. יש המון מקורות, הופה. אוקיי. יש המון מקורות מימון בארץ. כמובן להצגות יחיד יש את פסטיבל תיאטרון נטו, שנותן במה מדהימה. יש המון קרנות והמון מקומות לגשת אליהם. צריך לדעת איך לגשת אליהם. צריך לדעת למכור את הרעיון. יש בזה משהו קצת יותר מעצבן, בגלל שאתה לא מכיר את ההצגה, ואתה כבר צריך לספר עליה, כמו
לתאר את התפריט של המסעדה כשעוד אין מנות. ושוב אני אגיד, אפשר לגשת לפסטיבלים, זה אפשרי. למעשה אני הוצאתי הצגות יחיד כמעט בכל פסטיבל בארץ, זה פסטיבל הקומדיה, בפסטיבל חיפה, בפסטיבל תיאטרון נטו. זאת אומרת, זה תמיד אפשרי, בקרנות, יחד עם זאת אני אומר, גם אם אין, צריך לקום ולעשות. כי אם חושבים שלימודי משחק ב-17-18 אלף שקל בשנה, או סדנאות למיניהם שגם מגיעות לסכומים האלה, יותר חשובות, או שואו-ריל, שמאלפי שקלים פתאום להוציא איזה כמה חתיכות שלך משחק בכל מיני מקומות, נחמד, יכול להיות שזה עוזר. הצגת יחיד מאפשרת לך באמת להראות את עצמך, על אמת. יותר מזה, גם אם היא לא תשיג לך תפקיד אצל טרנטינו, היא תיתן לך משהו בפנים שאף אחד לא יכול לתת לך. לא שום שואו-ריל ושום אודישן ושום סדנת משחק קטנה. הצגת יחיד שלך על הבמה לא משתווה לכלום. גם החותם, נראה לי שזה משאיר על הקהל. זהו, זה for life. נכון שכל אחד ייקח את זה קצת אחרת, אבל תחשוב, הקהל שישב שם וראה אותך בהצגת יחיד. יש מצב שעוד 20 שנה הוא ייזכר בזה, כמו שאני לפעמים נזכרת בסרטים או הצגות או דברים מפעם. הבן שלי הקטן עכשיו רואה את ספר הג'ונגל כשתום היה כזה. כן. ואני זוכרת את עצמי באולם, יואו, והחיות, ואיזה כיף. ובעיניי יש לזה איזה גושפנקה כזאת, חותם שהוא מאוד גדול והוא מאוד מרגש. תראי, אני יכול להגיד שאתה אף פעם לא יודע למה קיבלת תפקיד, ואתה אף פעם לא יודע למה לא קיבלת תפקיד. אני חושב שיש קשר ישיר בין זה שקיבלתי בחיי תפקידים ראשיים, לבין זה שעשיתי הצגות יחיד. כלומר, עצם זה שהחזקתי סיפור על הבמה שעה, לבד, אפרופו החלומות של טרנטינו, ולשחק בבמות הגדולות, ובסרטים הגדולים וכו'. אני חושב שהרבה יותר קל לך לעשות את זה, ברגע שאתה עצמך לבד, החזקת שעה על הבמה. חד משמעית, בטח. איך הם מוצאים אותך? איך מוצאים אותי? כן, כי אני רוצה, וואי, אני רוצה שהם ידעו איך להגיע אליך. אני חושב שהבעיה היום הפוכה, איך לא מוצאים. כאילו, אני חושב שהבעיה... למי יש ויקיפדיה מדהימה. לא, אני חושב שהבעיה היום, כאילו, היום בגדול, לא יודע, פייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק. כאילו עכשיו הוא רוצה... אני גם קורא בטוויטר, אני לא יודע מדי מפרסם שם, אבל כאילו, היום אנחנו בבעיה הפוכה. כאילו אם אני קם בבוקר ואני אומר, אני רוצה רגע שלא ימצאו אותי, זה לא אפשרי. אז כן, בכל הרשתות, אני גם חייב להגיד שאני עונה לכולם, לא משנה מי ישאל אותי, אלא אם כן זה בוט, אבל אני לחלוטין... כאילו קל מאוד למצוא, ואני גם מאמין בנגישות הזאת. כאילו, אני מאמין שאנחנו בסוף בני אדם, ואנחנו רוצים לדבר עם אנשים, וכן. זה מדהים. מה זה תודה שבאת? וואלה, היה לי כיף ונעים, וכן. איזה כיף. טוב, אני... זה מהמם, כאילו, ממש. תודה, ואני... מתרגשת בשביל אלה שמקשיבים לנו ומתבשל להם. אני באמת מאמינה שכששומעים משהו, או אם נתקלתם בפודקאסט, זה לא סתם, שזה דווקא הפרק הזה, וזה דווקא המסר של ניר. אז ממש תודה שבאת. מגניב, תודה רבה לך. איזה כיף.